בבקשה, אני מבין, אבל חייבים לפנות את המסלול. בבקשה, לפנות כולם את המסלול. אני יודעת.
טוב לכולם. צהריים טובים. לילה טוב. רציתי להגיד לכם קודם כל תודה רבה. הדבר הזה לא מובן מאליו. התקשר אליי לפני שבוע שמוליק, איפה שמוליק? ואמר לי, ירון, אני רוצה להרים איזה אירוע לכבוד עמרי. ישר הרמתי את הכפפה ואמרתי לו, אנחנו יוצאים לדרך. הדבר הזה, כמו שאתם רואים פה, זה נראה אולי מהצד פשוט, אבל זה בכלל לא פשוט. הבעלים של משני הצדדים זה לא פשוט. בא לעזרתי דני שקדי, שהוא טייס ותיק עם ניסיון גם באירועים גדולים, ובא לעזרתי כדי להרים את האירוע הזה ביחד. פנינו ליוסי לוי, הוא הבעלים של המנחת, הוא שמנהל את המנחת, ישב איתנו בתדריכים, וכל מה שצריך נתן לנו את המנחת שיבצע את האירוע הזה. נשלח לו איחולי החלמה. והוא לא מרגיש כל כך טוב, אבל הוא לא הגיע לפה, אז נשלח לו איחולי... הוא מתרגש מהמולדת. הבן שלו, ארז, נמצא פה, הוא כרגע פשוט עולה עם איזה חניך שלו, הוא מורה, הוא מלמד בטיסה. הוא הטיס את עמרי היום. היה כיף, עמרי? יופי. ואם לא, אז אל תגיד. כמו אז תודה רבה. דינה, שאיפה היא דינה? דינה גסטרונומית. שגם לא מובן מאליו, רק הרמתי לה טלפון, אמרתי לה, דינה, צריכים לארגן... ירון, מההתחלה. אז רציתי להודות גם לדינה, זה לא מובן מאליו בכלל. טלוויזיה פה, מה זה? הרמתי לה טלפון, אמרתי לה, דינה, יש להרים אירוע. ירון, אין בעיה, רק תגיד לי איפה. אני אומר לה, מנחת רונית, עושים אירוע לעומרי, היא הרימה לנו שולחן מאוד יפה, החבר'ה כולם התנדבו פה, וכל אחד הביא משהו. תודה אישית לכל הטייסים שיש פה, זה גם לא מובן אליו. כולם הרימו טלפון, אמרו, אנחנו באים, והגיעו מזמנם לעשות את האירוע הזה. וכל זה למה? כי אנחנו מאוד התרגשנו גם ממה שתראינו מהתוכנית וממכם. אתם חבורה מופלאה, זה מגיע לכם. אני אישית ישבתי, ראיתי את התוכנית ובכיתי מאושר שיש חברים כאלה. ובאמת כל הכבוד לכם. זה, עוד פעם, זה לא מובן מאליו. לא מובן מאליו, ובאמת כל הכבוד. דני, יש לך להגיד עוד משהו? תודה לירון שהרים את ההפקה הזאת, שזה כלל כלל כלל. יאללה, עכשיו בשם ה... דרך אגב, עשינו... איפה אתם מגוש קטיף? שלא חס וחלילה מישהו ייפגע או משהו. הרעיון של החולצות, קודם כל זה התחיל מאתמול, ויש חברה בשם סגול, אני אגיד את השם שלה כי תודה להם, שהם עשו לנו את החולצות האלה מעכשיו לעכשיו, ועשינו כתומים צהובים פשוט לדעת מי מטיס ומי זה מבחינת בטיחות בשטח. זה היה הקטע שלי. כמעט היה עוד צבע, רק לא הספיקו לזה. רגע, לפני שוורדית מדברת, אז ירון, שתדעו... רגע, אני אגיד את זה. רגע, אתה לוקח את המילים. הקבוצה השנייה. הוא מדייש, מדייש. הוא משתי הקבוצות. ירון, היום יש לו יום הולדת. רגע. איזה רב חדום, ירון. נרים אותו בכיסא. אנחנו נרים אותו בכיסא פעם אחת פחות. ונעזוב אותו. ירון, מזל טוב. איזה מסיבה הרגנת לעצמך. הלאה, חבר'ה, זה לא נרות חנוכה. קדימה, יאללה. רגע, ורדי, אתה רוצה להגיד? קדימה. בשם החבר'ה הכתומים, קודם כל... לקחת לי את זה, ירון, אנחנו ממש ממש מעריכים את זה שהגעת, אתה לא עם המשפחה היום ואתה איתנו. תודה. ובאמת מזל טוב לכולם. הוא עם המשפחה, זה משפחה כאן. סוג של. חלק מהמשפחה, אבל... אם חברים זה יותר ממשפחה, אז... המורחבת עכשיו.
זהו, ובאמת המון המון תודה. אנחנו יודעים שזה קטע לוגיסטי שהיה מאוד לא פשוט, והמון הערכה גם שעשיתם את זה. כולנו מאוד מאוד נהננו, וזה בהחלט לא מובן מאליו מצדכם לעשות. אתם בסך הכל לא מכירים אותנו, אבל עכשיו כן. ההיכרות שלנו היא עם שמוליק מהמכון, ואנחנו מאוד מעריכים גם את העבודה שלהם שם וגם את מה שעשיתם פה, ובאמת המון המון תודה. יאללה חבר'ה, אוכל, תתכבד. תיאבון. תיאבון.